חברים, סיימנו את שלב 5, תודה לכל מי שצפה ותודה למיליון העוקבים שלי שתמיד... מר אינטגיים? לא שכחת איזו תודה קטנטונת? לא. תודה לדיסקונט, שגידלו אותך והפכו אותך למצליח כזה? גידלו אותי? פעם, לפני שנים רבות, מצא בנקאי של דיסקונט סלסלה שבתוכה תינוק. הם קראו לו אינטגיים, על שם הסאב-סאב-סאבסקרייבר שלו. הם תמכו בו כשהג'ויסטיק שלו הפך לאלחוטי. מזל! הם אימנו לו את כיסא הגיימינג הראשון. הם אפילו עשו לו את השיחה על איך באים לייקים לעולם. וכך, בזכות דיסקונט, הוא גדל להיות מוצלח צרחות. סליחה, מה זה הסיפור הזה? נכון, דיסקונט מלווים ונותנים כלים שעוזרים להצליח, אבל העבודה הקשה וההתמדה זה אני. טוב, טוב. הכל אתה, קצת דיסקונט. עכשיו בוא משחק, נקרא אותך. זה הקייס של המשקפי שמש שלי. לא, חד משמעית, אני ידעתי את זה. עברתם את גיל 14? אנחנו בדיסקונט מאמינים שתגיעו רחוק בזכות עצמכם, ואנחנו כאן כדי ללוות אתכם בדרך לעצמאות כלכלית עם חבילת ההטבות הכי שווה שיש. דיסקונט, מאמינים בך יותר.